שלנו היום. איך לבחור ראש ממשלה? איזה מפלגה להצביע? איזה מפלגה להצביע? זה תלוי איך אדם רואה את המדינה. אצל הגויים המדינה היא באה לשרת את האזרחים. הרי אני לא יכול להסתדר לבד, אני לא יכול להיות גם נגר, גם סנדלר, גם רופא, גם חייל, גם גם. אז מתארגנים יחד, כל אחד תורם, כל אחד מקבל. איך קוראים לזה? חברת ביטוח. זה מעצבן לשלם ביטוח, אבל אם גונבים לי יום, יש לי תאונה, טוב שיש לי ביטוח. סך הכל כדאי. אז המדינה זה חברת ביטוח ענקית. יש צבא, יש משטרה, יש בתי חולים, יש חינוך, יש הרבה דברים טובים. ככה זה אצל הגויים. אבל אצלנו לא. לא בשביל זה הקמנו מדינה, לא בשביל זה נבחר אברהם אבינו ונאמר לו ושכה לגוי גדול, אלא בשביל מה המדינה הזאת? ושכה לגוי גדול. מה זה גוי גדול? זה בספר דברים פרק ד', ומי גוי גדול אשר לו אלוהים קרובים אליו, ומי גוי גדול אשר לו חוקים טובים וצדיקים. הוא רצה השם שאברהם אבינו וצאצאיו נבנה פה מדינה, מלכות, שקרובים לשם, שיש חוקים טובים וצדיקים, ממלכת כהנים וגוי קדוש, וכמובן זה יקרין על כל המין האנושי, זה יביא ברכה לכל העולם כולו. לא ביום אחד, לאט לאט. בשביל זה אנחנו פה. אנחנו לא פה כי לא היה לנו איפה ללכת. אפשר ללכת באמריקה. נוח ליהודים שם. אין אנטישמיות. קראת. אין אנטישמיות, מקום נוח. לא בשביל זה, אלא ממלכת כהנים, גוי קדוש. זה המטרה של המדינה הזאת. יסוד כיסא השם בעולם. כמו בזמן המלך שלמה, שכל אומות העולם שמעו מה קורה פה, היו באים, מתרשמים, לומדים. כי שומרים, לא, פוליטיקה זה לכלוך, מדינה לא יכולה להיות צדיקה. הנה, אתם רואים, הנה, מלכות שלמה, יפה מה. אז לכן, אני צריך לבחור ראש ממשלה, חברי כנסת, מפלגה, שיקדמו הכי הרבה את העניין הזה. עכשיו, לפי זה, התכונה הכי חשובה זה יראת שמיים. אם יש לי שני מועמדים, אחד ירא שמיים, אחד פחות, יראת שמיים. אבל כמובן צריך שיהיה מועמד. אם יש לי שני רופאים, אחד ירא שמיים, אחד לא, רופא ירא שמיים. לא, הוא הרבה יותר ירא שמיים מהרופא, אבל הוא סנדלר. כלומר, אומר הרמב״ם מלכות מלכים פרק א', המלך, המלכות עוברת בירושה, בתנאי שהבן ממלא מקום אביו בחוכמה וביראה. יראה דיברנו, חוכמה, הוא
צריך חוכמה לדעת לנהל מדינה. עכשיו, אם הבן של המלך הוא צעיר, יש בו יראת השם, אין בו חוכמה. לוקחים אותו, מצמידים לו בן אדם, שלאט לאט מלמד אותו חוכמת ההנהגה. אבל אם אין לו יראת שמיים, לא לוקחים אותו. חוכמה. איזה חוכמה? חוכמה מדינית. מה זה כולל חוכמה מדינית? הדבר הראשון, ביטחון. יש אויבים מסביב. כידוע, גם לפעמים. בכלכלה, צריך לאכול. יש מדינות אין מה לאכול. אין מה לאכול, אנשים מתים מרעב, כל יום מתים. במיוחד ילדים. דבר שלישי, יחסים בינלאומיים. אתה לא יכול להיות היום מדינה בודדת, בלי קשרים עם מדינות אחרות. צריך יחסים בינלאומיים. שלושה דברים. כלכלה, קודם ביטחון, אחר כך כלכלה, דבר שלישי, קשרים. יש עוד הרבה דברים, צריך גם לקדם את לא יודע מה, את הבנייה, בסדר, הכל חשוב. אבל אלה שלושת הדברים הכי חשובים. פיקוח נפש. ומעל הכל, יראת השם. זה מה שצריך לבחור. כמובן, אף מפלגה היא לא שלמה. כשבוא המשיח, ברוך השם, והיה צדק, אזור מותניו, אבל בינתיים עוד לא הגיע המשיח. ואיך אומר רפיד גם, הכנסת זה לא בית כנסת. זה זירת התגוששויות קשות. אבל לא צריך בגלל זה להתייאש. קימה. אחד אמר לי, אני לא אוהב את הממשלה הזאת, את המדינה הזאת. אין בעיה, אז תרשום לי, מה אתה בוחר? מדינה, שלטון בריטי, טורקי או פלסטיני, מה אתה בוחר? לא. זה לא מה שאמרתי. אז מה אמרת? אם אתה לא רוצה את המדינה הזאת, אז אתה רוצה מדינה אחרת. לא, סתם אמרתי. אז במה אבל תדבר סתם. אז יש הרבה בעיות. אבל יש גם הרבה דברים טובים. סך הכל המדינה הזאת, היא מתקדמת. היינו רוצים שיתקדם יותר מהר, בסדר? יש מה שנקרא המדד הגלובלי של עוצמה, מדד העוצמה של מדינה. ביטחון, כלכלה, קשרים בינלאומיים. ארצות הברית, רוסיה, בריטניה, גרמניה, צרפת, יפן. שכחתי אחד, מדינת ישראל. מה? סין. כלומר, אנחנו המדינה השמינית בעולם בעוצמה מוכללת. יש כאלה שבאחד מן השלושה יותר חזקים. תורה. הכי גדולה, הכי עשירה, אמריקה. גם שם יש תלמידי חכם וישיבה. מה יש לדמות מה שיש פה? פה יש פי 10, פי 100 יותר. מתקדמים, צריך סבלנות.
גם כשנכנס יהושע בן נון לארץ, זה לא בדיוק הכל היה תקין. לקח 300 שנה עד דוד. בינתיים היה פסל מיכה, עבודה זרה, פילגש בגבעה, מלחמות היהודים ביהודים, שלטון פלישתי. 300 שנה הפלישתים שלטו. הראשון שהצליח להרער זה שמשון. הוא יחל להושיע את ישראל. הוא לא יושיע ישראל מהפלישתים. 300 שנה לקח. עד ששאול, דוד, שלמה, תענו. אנחנו מתקדמים. צריך את המפלגה. שיש שם אנשים, יש אפילו חברי כנסת, בלי שום ניסיון. לא בביטחון, לא בכלכלה, לא ביחסים בינלאומיים. אבל הוא מדבר יפה. פעם רצו אפילו לקחת כדורגלן. כדורגלן, הרבה אנשים אוהבים אותו. תגידו, אתם לגמרי משוגעים? בגלל שהוא כדור הגלן, הוא יכול להנהיג מדינה? אז איך הוא הגיע לשם? קשרים, יחסים, מפלגה. פעם היה צרפתי אחד גנב, פלטו שרון, יהודי צרפתי. גנב שם המון. מה זה גנב? מה עשה? פתח חמותה, סגר, עסקים. נתבע ידי הרשויות. ברח לארץ, הקים מפלגה, אז יש לו חסינות. מטורפים. הוא קיבל שתי קולות. הוא לא חשב. הוא רק חשב אחד, אז הוא היה לבד. הוא אפילו לא יודע עברית. אז איך הוא קיבל קולות? קנה קולות, דיבר, קשקש, נעשה חבר כנסת. נכון, כשיוצאים מהכותל למטה, יש מסוזה ענקית, נכון? זה הוא תרם. אתם מקבלים מסוזה מגנב? מה זה? א', לא צריך מסוזה כל כך גדולה. אבל טוב, זה לא נדון. כדאי להיות ביחסים טובים איתו, כי יש לו הרבה כסף. עכשיו אני חושב ונפתח כבר, פשוט ושאר. מה זה? זה. הוא יכול להנהיג את עם ישראל. אז אף אחד לא שלם עד שיבוא משיח צדקיה. אבל בינתיים יש לבחור משהו הכי קרוב. אדם שיש לו חוכמה, אמרנו, שלושה מרכיבים. יש לו יראת שמיים, שומר תורה ומצוות, הוא מקפיד על קלה כחמורה, קובע עיתים לתורה, קשור לתלמידי חכמים, אנחנו מבינים מה זה. יראת שמיים. אז למעשה מי אתה מציע? אי אפשר לדעת. כל יום זה משתנה, אלה מתאחדים עם אלה, אלה עם אלה. נחכה. כמה ימים לפני הבחירות, תהיה תמונה ברורה. נחשוב מי בינתיים. חבל על הזמן שלנו. עדיף ללמוד חומש רש"י, או חומש בלי רש"י, או רש"י בלי חומש, לא משנה. הכל נזיל ומשתנה. גם מעליבים, לא להיכנס לתוך אותו עולם עם אין אילוץ. עד כאן הבחירות. מצווה לבחור ודאי. מי שמצביע משפיע. להיות שמח שיש בחירות. ודאי להיות שמח. שאין כבר פה בריטים. וטורקים וממלוקים, יש רשימה ארוכה.
של עמים ששת. עכשיו זה אנחנו, כן. אבל כולם נראים, מי שקורא עיתונים, מי שרואה, כולם נראים שקרנים, וכולם בסוף לא עושים את מה שהם יטיפו. כל פעם זה קורה מחדש, גם ברשויות המקומיות וגם במדינה. שקרנים. זה מהבדיחה, שניים ברכבת. לאן אתה נוסע? לוורשה. אתה עובד עליי. אתה אומר לי שאתה נוסע לוורשה, כדי שאני אחשוב שאתה נוסע לווילנה, כאשר אתה באמת נוסע לוורשה. שקרן. אז בערך ככה זה הולך פוליטיקה. אבל מה נעשה? זה מה שיש. אז לא להתעסק בזה. איך אני יכול לדעת מה הוא יעשה? הוא מבטיח הרים וגבעות. לא. לא דנים אדם על פי הבטחות. דנים אדם על פי מה שהוא עשה. וגם זה לא בטוח. כי יכול להיות שעד עכשיו הוא עשה ככה, ועכשיו הוא לא יעשה. אבל זה פחות יש בזה היגיון. זה נקרא בהלכה חזקה. חזקה, אתה תאכל אצלו, כן, הוא דתי. אולי פתאום יפסיק להיות דתי. אם אני אראה, אני אראה. אבל כל זמן שאני אוכלך, אני לא דתי, אני אוכל. המקווה כשרה, כן, תדבול. אולי פתאום נוצר לפני 5 דקות חור, והמים דולפים החוץ. הכל יכול להיות. אבל, או למשל, אתה יהודי, כן, אתה בהוכחות. לא, אין לי הוכחות. גוי, אתה גוי. לא, חזקה. אבא שלי אמר שהוא יהודי, והוא זה, לא חזקה. לכן, מה שאדם עשה עד כה, אפשר, אם אני אוכל תפוז, צריך לבדוק תולעים? לא. זה מוחזק כן תולעים, והנה מצאתי. אז תזרוק את התולעה, תזרוק את התפוז. אבל תפוזים בחזקת לא מתולעים. אבל יש פירות אחרים, חזקת מתולעים. צריך לבדוק את היבטל. לכן, אני רוצה לשפוט אדם, אני שופט אותו על פי עבר. והייתי אקבע שגם בעתיד הוא ימשיך, וגם זה לא בטוח. אבל לפחות אמרתי דבר הגיוני. בימינו זה לא ככה. אנשים בוחרים מי שמרגש, עושה רושם, נחמד, סימפטי. מלווה, זה הבד. אנשים משקרים. השקרן הכי גדול בעולם, טראמפ. הוא משקר נונסטופ. לא אותה. לא מתרגש. ממשיך. אז אני לא לסמוך על הבטחות, הוא משקר אולי, וגם אם הוא לא משקר, מי אומר שיצליח? אבל הבטחת, כן, אני הבטחתי, אני רוצה, אבל אני לא לבד בכנסת. כי קודם הוא חשב שיהיה לבד בכנסת, אז מה אתה מבטיח? מבטיח, אנשים... לכן, מה שהוא עשה, יש סברה חזקה שהוא ימשיך. אם כי זה לא בטוח. בכל זאת צריך להצביע. קוראים לזה קבלת החלטות בתנאי אי-ודאות. אני צריך לקנות מקרר, זה יותר טוב, זה יותר טוב. לא יודע, לא יודע. אני צריך להחליט. שני מטוסים אויב מגיעים. אני יכול לחסל רק אחד בתותח, נון, נון, נון. הראשון, השני, השני, השני. החלטה כבדה, אבל אני צריך רק אחד. זה נקרא קבלת החלטות בתנאי אי-ודאות. אני אשקול איפה יש הכי הרבה סיכויים ונזק וכו'. כן, לא רצה. יש מקום לדמוקרטיה, בכלל על פי התורה, על פי חז"ל. על פי התורה... שאלה שנייה, אם זה בכלל שיטה שמוכיחה את עצמם, אבל זה מאוד שלב אמר. על פי התורה צריך מלך.
שום תשים עליך מלך. אדם אחד, גדול, קדוש, מוכשר, טהור, כמו שמחכים למשיח. אבל בימינו, אנשים לא ירצו. הם נכוו קשות מאוד על ידי מלאכים. רודן, עושה מה שהוא רוצה, הם לא רוצים יותר מלאכים. הם נותנים אמון בדמוקרטיה, כי יש נציג שלי וכו'. אז אין ברירה. אמנם זה לא אידיאלי, אבל זה יותר טוב מכלום. לכן בינתיים דמוקרטיה. אבל אידיאל, מלך. אבל אם הוא מלך, הוא יכול לטעות. אבל הוא ענב, יש לו יועצים. דוד, אחיתופל יועץ דוד, אחר כך הוא שינה כיוון. וחושי ערכי יועץ דוד. אבל הוא מחליט לבד. אבל הוא ענב, הוא לוקח יועצים שעוזרים לו להחליט. סוד תעשי מלך המלך, ובסוף מלך המשיח. אבל בינתיים, עד שיבוא המלך המשיח, נתארגן ככה. כי אנחנו לא יודעים מתי הוא יבוא. יש נגיד מצבים שאנחנו אומרים, כמו נגיד מצוות יישוב ארץ ישראל, שהעם צריך. שהעם ירצה. איזה זה מקום, זה לא עניין, זה לא מצווה פרטית של מישהו יישב עכשיו איזה גיבה, זה משהו שצריך להיות לעם. צד שני אנחנו אומרים שמדינה יש לה כן דברים שהיא כופה. יש לה חוקים שאנחנו איתם כופים, שמירת שבת או דברים מהסוג הזה, שיש צד של כפייה. אז איך שני החשבים פעם נמצא, מצד שני כן נפלא. אתה שואל מתי המדינה כופה, מתי לא? ויש דברים שאנחנו הולכים אחרי העם. העם יכול לטעות. אבל מה שלא כופים על העם, זה לא בגלל שאסור לכפות על העם. המלך, המשיח, כופה את העם. אבל אתה לא יכול לכפות את העם. איך תכפה על העם? אני כופה על העם לשמור שבת. שקויה. ואיך? חוק מדינה. איך אתה חוקק חוק? אתה מיעוט? אתה 10%. איך אתה חוקק חוק? 10% על 90%. יש מציאות כזאת היום, תחבורה ציבורית או דברים שונים. זה הסכמים. מה שאתה יכול, אתה עושה. מה שאתה לא יכול, אתה לא עושה. כל מה שאתה יכול לסדר שיהיה יותר טוב, אתה עושה שיהיה יותר טוב. מה שאתה לא יכול, אתה לא יכול. ודאי. אם אני יכול לחוקק חוק שלא אוכלו תערב, חוק שכולם ילמדו חינוך דתי, ואני אעשה. אבל אני לא יכול, אין לי כוח. יש לי כוח מוגבל, אז בכוח המוגבל אני שוקל מה לעשות, רוצה כמיטב יכולתי. אבל המשיח כתוב, המשיח יכול לקיים תורה ומצווה. יכניס אותם לבית הסוהר, איך הוא יכפה? ייתן להם כנסות, יראה חנות פתוחה שבת, כנס, 50,000 שקל. מה אתה שואל אותי שאלות? גם היום יש כנסות שמה? על חנות פתוחה. יפה. משלמים את הכנס, הם פותחים. אז צריך כנס, 500,000 שקל. אתה שואל אותי שאלות, כאילו אני פוליטיקאי. יש הרבה, יכניסו אותה לבית הסוהר, איך קופים? אם רוצים, קופים. יכניסו אותה לבית הסוהר. כנסות גדולים, חנות פתוחה, סוגרים לו את החנות סופית. יודעים איך לעשות את זה. השאלה היא שאלה עקרונית. האם לכפות או לא? תשובה, לכפות. אבל כרגע אנחנו לא יכולים לכפות. אז השאלה בטלה. זה לא תלוי בנו. אם אנחנו לא יכולים לכפות, סימן שהשם לא רוצה שנכפה. כי הרי אנחנו אנוסים. אם אנחנו בגלות 2000 שנה ואי אפשר לעלות לה, אי אפשר. סימן לא רוצה שנהיה בגלות. אבל צריך מצווה לעלות לארץ. אבל השם לא נותן.
אז אני נשאר בגלות. ברגע שאני יכול, אני עולה. עלינו. אותו דבר. צריך לכפות אנשים לא לחלל שבת. אבל אני לא מצליח, איך אני אכפה היום? חקיקה. החקיקה היא בנסיגה כל הזמן. אז אני לא יכול, אני לא יכול. כשהוא לא רוצה. למה כשהוא לא רוצה? לא יודע. הוא לא רוצה. כשהוא ירצה, נעשה את זה. מדינה זה כפייה. אם זה לא כפייה, זה לא מדינה. זה רם בישיבה. רם במכינה. אולי אתה רוצה, בבקשה. לא. סליחה, שיפה. אם אתה רוצה, כן, תודה רבה. הוא משכנע. מדבר אל הלב, מרומם, מסגב. אבל המלך, הוא לא אומר, סליחה, אדוני, אולי זה יפה לשים את האכול, לא לנסוע באור אדום? אני אחשוב, אני מודה לך מאוד. לא, אבל בואי נע, וזה נערות, נעשו זה. איך נדע שהמשיח הגיע? איך נדע שהמשיח הגיע? שאלה טובה. פעם היה משיח שקר, פעם, מאות פעמים. פעם שהיה משיח שקר. לא יודע איפה, ברוסיה. והתלמיד שגון הבין החיים מבולוז'י מאוד חשש שיבלבל את כולן. אז הוא לקח שליח, אמר לו, קח את הסוס, מהר מהר. הוא צריך לתת דבר תורה שם בבית הכנסת, לדבר ליל שבת. עצור אותו. רץ רץ על הסוס, אפילו חילל שבת, פיקוח נפש. נכנס לבית הכנסת, הוא כבר היה באמצע. נפק על השולחן, אמר. חליכם מבוא לשין, אמר, הוא משיח שקר. כולם יצאו. רגע, תן לסיים את הסיפור. אז היה אחד מן הצילים ברוסיה, אמר לחליכם מבוא לשין, שמעת בן אדם הזה? קצת. לדעתך הוא המשיח? ומה לדעתך? אמר הפריץ, מה לדעתי? זה לא הנושא שלי. כשזה יהיה המשיח, גם אתה תדע. גם הגויים ידעו. הרמב"ם אומר בהלכות מלכים, פרק י"א, שש אמות מידה לדעת עם המשיח. הוא צריך לעמוד בשישה קריטריונים. מלך, מלך זה מלך. מלך זה לא ראש הממשלה. מלך זה מי שמרכז כל השלטון, אפילו טראמפ הוא לא מלך. מלך, מבית דוד, זה אפשר למצוא. מקיים מצוות, ברור. לומד תורה, ברור, אחרת הוא ידע חלני. כופה את העם מקיים תורה ומצוות. ולוחם מלחמות השם. אז הוא אולי משיח. הוא חזקת משיח. עד שיוכח להפר, הוא משיח. חזקת משיח. אחר כך יש משיח ודאי, עוד ארבע תנאים. הצליח בכל הדברים האלה, קיבץ כל הגלויות, בנה בית מקדש במקומו, ניצח את כל האויבים מסביב, אז הוא המשיח. זהו, זה פשוט. קיבץ כל הגלויות, עוד 5 מיליון, בנה בית המקדש, כן. ניצח כל האויבים מסביב, יפה מאוד. אז הוא משיח. הוא יעשה את זה לבד. לא, לבד, אי אפשר לנצח לבד ולבנות בית המקדש לבד. יש לו עוזרים, אבל הוא יצליח. ודאי לא לבד. הוא לא יכול להיות צבא של איש אחד. אומנם שמשון, צבא של איש אחד, אבל זה לא מציאותי. כשהמשיח מגיע זה תהליך של... ודאי זה תקוף, זה מה שהסברתי. יש שישה תנאים, ושישה תנאים הוא לא ודאי משיח, הוא אולי משיח. ואם הוא מצליח עוד ארבע דברים, זה משיח. אז אתה אומר שבהתחלה לא נדע אם הוא משיח או לא, נכון? אחר כך נדע שהוא בחזקת משיח, אחר כך נדע שהוא ודאי משיח. ברב המלכות מלכים, פרק י"ד, אני כתבתי ספר שאני איתך, פרקי משיח והרמב"ם. צריך להיות פה לשמוע, שמסביר
לא יודע מה כתוב שם, כתבתי את זה 30 שנה, 40 שנה. הנה, הלכות משיח לרמב"ם. רואים? אז אפשר. זה עולה. עולה. בשבילכם 10% יותר. כי 35, בשבילכם 35.5. קניינתם, אז אני מנסה את השפיף. ודאי, לא נדע מיד. משה רבינו לא היינו בטוחים. אמרנו, הרמב"ם מביא את זה. ללחוץ יסודי התורה פרק ח'. לא היינו בטוחים שהוא הגואל. לא אמרנו לא. לא אמרנו כן. התלבטנו. לא בגלל שאנחנו רעים. בגלל שאנחנו רציניים. הסנס, או, הוא הגואל. אחר כך לא, אולי זה היה. כן, לא, כן, לא, כן, לא. מתן תורה, שמענו את השם מדבר. נעלמו כל הספקים. עד אז היינו מסופקים. היינו מתוקים. לפי הפירוש של הרמב"ם, זה מהלך מדיני טבעי או מהלך ניסי? מהלך מדיני טבעי, הוא אומר. אם אנחנו רואים בכל יום שיבוא, אפילו היום יכול, זה נשמע כאילו... כל יום שיבוא זה נס. כלומר, אנחנו מאמינים בנס, אבל אין סומכים על הנס. זאת אומרת שכל התיאור הזה יכול לקרות בבת אחת? כל התיאור הזה? יכול להיות נס. האדם הזה הוא חולה. זה טיפול, ייקח שנתיים, בעזרת השם נצליח. ולא יכול להיות נס שיתרפא מחר. ודאי יכול להיות נס. טוב, אז אני לא מקבל את הטיפול. אז הוא לא נורמלי. האדם אומר, אדוני, בנק, יש לך חוב 100,000 שקל. אתה צריך לשלם. אם לא, נסגור לך ונעשה לך הוצאה לפועל. אתה לא מאמין שיכול להיות נס מחר והם שם 1,000 שקל? ודאי אני מאמין. אז אני לא משלם לך. אני לא משלם לך. ואם לא יהיה נס, ייקחו לו את כל הרכוש. לכן אנחנו מאמינים בניסים. אבל אני סומכים על הנס. אסור לסמוך על הנס. אבל לא להיות כופר, לא יכול להיות נס. היה קריאת ים סוף. לא מאמין. לא מאמין בניסים. לא מאמין בניסים. אבל יש נס אחד גדול שאתה חייב להאמין. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. אני מקווה שבנס הזה אתה מאמין. כי אתה פה. נס. אבל הרמב״ם לא מביא שם אחכה לו בכל יום שיבוא. הוא אומר, מחכים. מאמינים, מחכים. הוא מתאר תהליך טבעי. יש מלם, הוא מתאבין, מתקדם, מתקדם. אחר כך הוא גם אומר, אם ילושה שש עמות מידה אלה, הוא בחזקת משיח. הצליח, עוד ארבע, הוא משיח. לא הצליח, הוא מלך כשר. זה גם טוב מלך כשר. הלוואי, חזרנו לנושא הבחירות. הלוואי יהיה מלך כשר, אבל הוא לא המשיח. אז הוא לא המשיח, אז מה? הוא מלך כשר. הוא עשה כמיטב יכולתו, אבל הוא לא הצליח. לא תמיד מצליח עם הכל. אבל מגיע לו יישר כוח גדול למלך הכשר. אבל יש כאילו, יכול להיות כל בן אדם פה שחי כרגע בעולם שהוא פשוט יכול לקום ולהיות המלך ולהיות כאילו... ודאי כל אחד יכול לקום ולהיות המלך, אבל מפורש יכול. איך הוא יעשה את זה? הוא יבוא לכנסת, יגיד שלום, כן? אני המלך, כן. ממול, בית חולים פסיכיאטרי.
הוא צריך... זה נגיד לצוף איזה של משיח, כאילו. מה? מתי יקום מישהו וכאילו... מתי אנחנו יודעים תאריכים? אף אחד לא יודע תאריכים. יכול לקחת שנים, עשרות שנים, מאות שנים, אלפי שנים, מאות אלפי שנים, מיליונים שנים, אף אחד לא יודע מתי. אבל כשיבוא אדם, והוא איתנו, אנחנו איתנו, שהוא משיח, אז יש לך 10 אמות מידה. זה לא מספיק 10? רוצה 20? תן לך 10. תורת השם. יש לנו אמות מידה. רבי בר כוכבא, היו לו נתונים להיות משיח. אבל הוא חטא. ונהרג באבונות על ידי השם. טוב, אז הוא לא משיח. אבל לפני שהוא חטא, הנה הוא מלך מבית דוד, אדם ירא שמיים, קשור רבי עקיבא, לוחם מלחמות השם, וזה... מה? אמרו לך שהוא לא היה מורח בדיים. הוא לא היה בעל רוח הקודש, אבל היה אדם דתי. לא דתי מדי, אבל דתי. אוכל כשר, וזה... זה מה יש? אולי במשך הזמן הוא ישתפר. קורה שהוא ישתפר. הוא לא היה משיח ודאי, הוא היה חזקת משיח. אבל שבתאי צבי, משיח שקר, ודאי היה משיח שקר. הוא לא מלך, הוא לא מקיים תורה מצוות, עושה מלא עבירות, אפילו התאסלם. אז איך אנשים האמינו? כי הוא דיבר יפה. איך קוראים לזה? חריסמה, חריסמטי. דיבר יפה. אנשים טיפשים, בארץ ובעולם. פוליטיקאים מדבר יפה, מתרגשים, הולכים אחריו. אבל הוא לא אמר כלום. הוא מדבר יפה. צריך ללמוד תיאטרון. אם אתה רוצה להיות פוליטיקאי, תלמד תיאטרון. ידידים, הגיע הזמן שיפסיק העוול במדינה הזאת. המדינה, הממשלה הזאת, ממשלה של עוול. יש אנשים שאין להם מה לאכול והם נוסעים ברולס רויס. רציתי לפרוש מהפוליטיקה ולכתוב את זיכרונותיי, אבל חברים אמרו לי לא, תמשיך, תציל אותנו. אז קיבלתי. אצלי לא יהיו דברים כאלה. והדתיים האלה שלא הולכים לצבא ילכו לצבא, זהו. מה זה פה? אנחנו דמינו והם אוכלים את התקציבים שלנו? כולם נהנים, אולי באמת אני... היה אחד שניסה בפוליטיקה ולא יצא. אפילו הוא הוכנס לבית הסוהר. יצא מבית הסוהר, למד תיאטרון, והיה נועם והצליח כל גרמניה, היטלר. למד תיאטרון? כמובן, אתם לא מבינים גרמנית, אבל רואים איך הוא מדבר. זה מלהיב, וכל האנשים צועקים יא יא. אז אם אתה רוצה להיות פוליטיקאי, לך ללמוד תיאטרון, אבל כשתהיה פוליטיקאי, תזכור את המכינה, לעזור קצת כלכלית למכינה, כי אני נתתי לך את הרעיון הזה, לזכור את החבר'ה. נו דבר בצורה מרגשת. טראמפ הוא השקרן הכי גדול בעולם. הוא מדבר בצורה מרגשת וכלום. הוא תופס מה הנקודות
הרגישות. הוא מדבר על זה. אז שבתאי צבי ידע לדבר יפה. היה מאוד מוכר, גם ישו הנוצרי. לא למכיר ז'ית, גם שבתאי צבי. ידע לדבר מאוד יפה, שווה את הלבבות. רק זה שהיום המדינה עוסקת בקליטה, במלחמות, זה בעצם חלקים בעצם ממה שהמשיח אמור להתעסק. נכון, אבל זה לא מלך. זה טוב מאוד, זה נפלא, זה הכנה. הגיע הזמן להצביע את האמת, לא חברות, רצינות, אחריות. ומי שמצביע כן, מצביע כן, ומי שמצביע לא, מצביע לא. הבנתם מה שאמרתי? כלום. אבל אמרתי את זה יפה, אה? מה זה מי שמצביע כן, מצביע כן, שמצביע לא, מצביע לא? הוא צודק. הוא צודק. זה לא משנה שהוא לא אמר כלום. אבל צריך לדעת איך אומרים את זה. ולוקחים אחריות. טוב, זה בסוף אני אתלהב, אני אלה. לא נדעי. המשיח זה לא ככה. לא מיד. כשמשיח יבוא, הדבר הראשון שיעשה זה מלחמות. אבל מלחמות. יחבוש כל כדור הארץ, למשל. כי כבר נמאס מכדור הארץ מקום שם. אחר כך יעשו כולם תשובה. אבל לא בשלב הראשון. כי הרי אמרנו שהמשיח כופה. למי צריך לכפות? מי שלא רוצה. למה מלחמות? למה מלחמות? מה מטרת המלחמות? יש, בדקתי אתמול, יש מסביב למדינת ישראל 400 מיליון ערבים שרוצים להחריב את המדינה. לא? לא, רק 400, לא, עוזרים להם 2 מיליארד, אבל בפועל לוחמים 400 מיליון שרוצים להחריב את המדינה. אז אויבים, צריך לשכנע אותם. איך משכנעים? אמצעי שכנוע, יש אמצעי שכנוע 8 מילימטר, 12 מילימטר, 20 מילימטר, יש כזה טיעון חלש, 10 מילימטר, יש טיעונים חזקים, 20 מילימטר, זה תלוי אם אתה לא מצליח. אנחנו לא אומרים שהגויים יחזרו בתשובה, יבואו להם. חלק יחזרו בתשובה, וחלק נלחם, נלחם. וזה יהפכו כל העמים לספר. כתוב, הרי המשיח. ואבוס ואמין באפי, וארמסם בחמתי, ויז לארץ נצחם. זה פסוקים בישעיהו בסוף. מלחמות קשות. הרמב"ם אומר איזה מלחמות. מה יהיה צבע החמור של המשיח? תשובה זה לא מעניין אותי. מה יהיה הצבע של הבגדים של המשיח? חכי. כי הוא עושה מלחמות. כולנו נלחם. ודאי כולנו נלחם, אלא מי? חוץ מאחד שהוא בית החולים, ודאי כולנו נלחם. מה, יילחם לבד? הוא לא צריך להילחם פה, אבל... מה? אבל זה מה זה, לא הסביבה שלנו. אחר כך נלך למצרים ולסוריה. זה הסביבה שלנו, מצרים וסוריה. כן, אבל פה, ברוב בעיר העתיקה. בעיר העתיקה, כן, זה לא סותר. תראה, אני ממנה אותך יועץ של המשיח. אני רואה, אתה תופס עניינים כמו שצריך. נשאיר לו להחליט לבד. האם הוא יתחיל בבפנים או בחוץ? דוד המלך התחיל באויבים בחוץ. שלמה המלך אויבים בפנים. אתה לא יכול לנצח את האויבים בפנים כל זמן שיש אויבים מבחוץ. לא. יעשו לך צרות, האויבים מבחוץ. אם תעשה צרות לאויבים מבנים, יגיד מה עושים, וזה וזה. אבל ככה דוד,
לחם באויבים מבחוץ. אחר כך שם המלך האויבים מבפנים. אבל יכול להיות אחפו, נחיה ונראה מה, אולי במקביל. האם המשיח מה? יהרוג יהודים. ודאי הוא לא להרוג יהודים, הוא יציל יהודים. היהודים לא דתיים? לא, כופה. זה נקרא כופה. הוא לא, זה שאלו קודם. אתה סוגר את החנות בשבת, לא רוצה. יבוא פקח, יסגור לו את החנות. מה אתם שואלים שאלות טכניות? או ייתן לו קנס. 100,000 שקל, אמרתם זה לא מספיק, העליתי ל-200,000, זה של שאלות טכניות. לא, שאלה היהודים ימותו במלחמות, כאילו... האם יהודים ימותו במלחמות? בוודאי במלחמות מתים אנשים, זה מעצבן, אבל גם בלי מלחמות מתים יותר. מה, שהם יבואו פה ויחריבו את הכל? זה בשואה שנמתו 6 מיליון? במלחמה מתים יהודים? אבל אי אפשר להתלונן. היהודים שמתים במלחמות בארץ זה עשירית או ממה שמתים בתאונות דרכים ובסמים ובעישון. עישון 8,000 לשנה מתים. פי 100, פי לא יודע, פי 400 ו 500 ממי שמת במלחמה. אבל ודאי שמלחמה נהרגים אנשים, זה לא... אלא אם כן, אין... הכל המלחמה יהיה במחשבים. כמו משחקי מחשב, קלאק, קלאק, שלאק, זה יכול להיות. אנחנו טובים במחשבים, אנחנו מדינת הייטק. יושב לו חייל, מיץ תפוזים, ופלות, בסוף הוא מת בגלל הוופלות והמיץ תפוזים. זה מעשן, משמין, אנחנו לא יודעים. אומר הרמב״ם, כל הדברים האלה שבימות המשיח לא ידע אדם איך יהיו עד שיהיו. אנחנו רק יודעים שלושה דברים, שלושה. חזרת מלכות ישראל, מלחמה, חזרת עם ישראל בתשובה. איך, מתי, זה לא יודע. כל עם ישראל יחזור בתשובה, נלחם נגד כל האויבים וננצח, ונקים מלכות. טוב, כבר הקמנו מדינה, אבל לא כל היהודים פה, וזה לא מדינה בדיוק לפי התורה, בסדר, שלושה דברים. זה מה ש... איך, כמה, מתי. כשזה יקרה, תראה. בינתיים אנחנו רק יודעים מה קרה עד היום. וברוך השם, מה שקרה עד היום, חשוב, מכובד מאוד, נפלא מאוד. מדינה שמינית בעולם, בעוצמה הגלובלית. שמינית. וזה מדינות ענקיות, עם 100 מיליונים. סין, 1,300,000,000. קיימים אלפי שנים, ואנחנו קיימים. ברוך השם, גם זה נס, אבל לא, לא נס, נס דרך הטבע. גם שהתקופות הנביאים שעתידה, שאישה שתלד בכל יום, זה על תקופת המשיח. עתידה מה? אישה שתלד בכל יום. הרמב״ם עונה. זה על המשיח? לא, זה יותר מאוחר. אבל זה דברי הנביאים. זה דברי הנביאים על תקופה יותר מאוחרת. דברי הנביאים דיברו על הרבה הרבה תקופות. על מאות אלפים, מאות אלפים, מיליונים. ותמלא כל הארץ דעת את השם. זה לא תחילת ימות המשיח. זה סוף ימות המשיח. כמה זמן ימות המשיח? 100,000 שנה. לא יודע, לא יודעים תאריך. ודאי שבסוף. מלין לשבח, לתקן עולם, מלכות שדי, בכל בשר, יקרו וישמר. אבל בינתיים, עד שיבוא משיח, נלך לבחירות. פעם ברדיו אחד אומר, המדינה הזאת לא טובה, זה לא טוב, זה לא טוב, זה לא טוב. חבדני. אמרתי לו, אז מה אתה מציע? משיח. אמרתי, קיבלתי.
אבל שאלה מה יהיה בינתיים? אין בינתיים, המשיח. תכף ומיד, ממש. ממש תכף ומיד, מיד בא, תכף ומיד. זה שיחה לפני 40 שנה בדלק. מיד תכף ומיד, מיד, מיד. בסדר, אני בעד, תכף ומיד. יש לי אחיה, אחיינית, חתני, חבדניקית. זאת אומרת, ההורים של החבדניקים, היא רגילה למדה, אולפנה וזה. הייתי בחתונה, סגרו אותי בפינה חבדניקים. עשו לי נאומים ארוכים. לפני 20 שנה, שהמשיח עומד להגיע. ממש, תכף ומיד, ממש. לא התווכחתי. שעה זיבלו לי במוח. אנחנו אומרים, חפרו לי בשכל. שעה, לא עניתי, אחרי זה היה שעתיים. אמרתי, כן, כן, זה לא תשעי, כן. כן, כן, אולי, כן. סיפרתי לאחי, אמרתי, זה האבא של החתן. יצאת בזול, אני שבת שלמה. אנחנו לא יודעים מתי יבוא. וכמובן, אם הוא יבוא היום, נקבל אותו. נראה אם הוא יגיד שלום, אז הוא ספרדי. הוא יגיד שולו, אז הוא אשכנזי. או יגיד שולום, אז הוא פרסי או בוחרי. ועל פי זה נחליט אם הוא המשיח או לא. אני יכול להשפיע, בזמן שם, כאילו, מה אני יכול לעשות? מה אתה יכול לעשות? שהוא יגיע כמה שיותר. אז זה ברור. כל מצווה שאתה עושה, אתה מקרב יד המשיח. כל מצווה, כל מעשה טוב, כל טובה, כל ברכה, כל תפילה, כל לימוד, כל דבר טוב, זה מקרב. עוד, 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 עוד. וכשזה יגיע למסה קריטית, יבוא משיח. וכשיבוא משיח, תוכל לומר, זה גם בזכותי. זה אמת. כי זה תמיד נשמע, אומרים, גם הרבנים אומרים, המשיח יגיע, כי לא יודעים מתי הזמן שלו. לא הבנתי, מה הרבנים אומרים? למה לא לפעול כדי שהוא יגיע? אז אמרתי מה לפעול. כל מצווה, כל חייל מקרב יד המשיח. כל אמא, כל אבא, כל רופא, כל יהודי פשוט, כל דבר מקרב יד המשיח. זה לא, זה קפיצה ודילוג. איזה משהו אחד נעשה, פלופס, הנה בא המשיח. זה עבודה קשה. עבודה קשה מאוד. עוד מאמץ, עוד מאמץ. המדינה הזאת, אמרתי, היא המדינה השמינית בעוצמה. ככה פתאום, לא, היה פה מדבר שממה. השקענו, השקענו, ומה זה אומר? הרב הזה יודע חצי שעס. ככה, בסבנג וגמרנו. לא למד, עוד עמוד, עוד עמוד, עוד עמוד. הכל זה מאמצים מצטברים. יש סיפור. דוד ג'ון, ספר לנו איך נעשה את השיר. הוא אוהב לספר, דוד ג'ון. הייתי בניו יורק, לא אכלתי 3 ימים. הייתי מת מרעב. הלכתי מיואש, ראיתי על הרצפה תפוח. תפוח מלא אבק. לקחתי אותו, שפשפתי אותו, יפה, מבריק, רציתי לאכול. רגע, נכנסתי לחנות. כמה זה עולה תפוח? 2 סנט. התפוח הזה, בכמה אתה קונה ממני? 3 סנט. קניתי. הייתי 3 סנט. קניתי תפוח ב2 סנט, הברקתי, מכרתי ב3 סנט. אלי 4 סנט, קניתי 2 תפוחים, הברקתי. הייתי קונה תפוחים ב2 סנט, מבריק, מוכר. בסוף היום היה לי ארגז תפוחים. בסוף השבוע עגלה של תפוחים. ואז קיבלתי מברק מסבא שלי שנפטר ומוריש לי 4 מיליון דולר. הסיפור הזה זה סיפור מרושע. אסור לספר סיפורים כאלה. אז זה עושה צחוק מכל המאמץ האנושי. אני מחרים את הסיפור. לא, הסיפור לא היה ולא נברא, זה רק להסביר. מותר יחדית להבריק ולהביא את הפוח. כן, מה הבעיה? מה עשיתי רע? מותר לי לקנות אותו משומש, לתקן, לשפץ, למכור. לא לרמות.
למה לא? מותר ללכת לחנות יד שנייה, לבחור בגדים, הרבה עושים. בוחר בגדים. בסדר? מנקה, מה זה? מוכר. פי חמש. אבל זה יחסר לעניים. לא, איפה שאני גר בחנות יד שנייה, לא מצליחים למכור הכל. בסוף עונה, שקיות, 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 וזורקים. אז יש הרבה מתפרנסים מזה. זה עולה שני שקלים. שני שקלים, שני שקלים, שני שקלים, שני שקלים. זה לא. שני שקלים. יפה, בסדר. מה הבעיה? לפעמים משווים לו בגדים חדשים עם התווית. 70 שקל, כתוב בתווית, שני שקלים. בגדי ילדים. אני קצר לקנות בגדי ילדים. יש לי ילדים, הם כבר גדולים, אבל יש לי נכדים. כל יום נולד אחד, זה לא נגמר. הם לא מפסיקים. זה לקנות להם בגדים, לקנות להם צעצועים, דברים. בובות וזה, מה עשיתי רע? אני לא מרמה, זה באמת שווה. לא מרמה אף אחד. למה אנשים שמים שם? לא יודע. קנו ולא רוצים, קיבלו במתנה ולא רוצים. אתה מוזמן? הרבות שלך את המיקום. שלך מה? את המיקום של המקום שלך. כן. זה פתוח כל יום. היום יישב בבוקר, בבוקר, בערב לפעמים. הערב יישב עד שמונה. פלטה של שבת, שני שקלים. היא מקולקלת. חמש דקות אני מתקן. החוט נקרא. לפעמים אני מוסר לתיקון, 10 שקלים, עוד הפלטה. דברים שהם יקרים לפעמים. היה מטוס, לא. משיח, לא, לא, לא. אז אפשר גם עם תפוחים. העיקר לא לרמות אנשים. טוב, מה שבטוח שיבוא המשיח, הוא יעבור, יודעים איפה? על יד המכינה, כי זה בשבילי להגיע להר הבית, זה בית המקדש, יעבור על יד המכינה. ותבקשו שיתן איזה שיעור או משהו, מה? מי שקנה בית דנון, לא בית דנון, בית דנון, לא, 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 אוהל יצחק, זה כדי קרוב שיבוא המשיח, להיות קרוב, להגיע ראשון, לערב העין. אז אתם במכינה, יבוא המשיח, אתם תהיו מהראשונים להגיע, ואז... שום דבר.